אז מה זה אומר? שאתה גם פה משקר את עצמך, אתה גם מנפח. אוקיי? שאלת אותי שאלה. סדר, אני רק... לא, אז מה המסקנה שהסקנו מזה? שהמחשבה שאומרת ברמה החברתית 100% זה לא מתקבל, היא לא אמת. נכון. יפה. עכשיו, בוא נמשיך למחשבה הראשונה. אתה רוצה לעמוד ב-100% בסטנדרט החברתי. לא, סליחה, כמה אתה רוצה לעמוד בסטנדרט החברתי? בעוצמה שלך באותו רגע, כמה חשוב לך לעמוד בסטנדרט החברתי? בנושא הזה? 99. אוקיי, עכשיו מה האמת? האם באמת כל כך חשוב לך לעמוד בסטנדרט החברתי? בנושא הזה? לא, באופן כללי, מה זה בנושא הזה? אז מה אכפת לך? אתה יודע למה בנושא הזה כל כך חשוב לך לעמוד בסטנדרט החברתי? לא. בגלל שבעיניך זה גרוע בעוצמה 100%. אוקיי. זאת אומרת, זה אני חייב לב... אם יש דברים שאני צריך לעמוד בסטנדרט החברתי, זה בזה. למה? כי בעיניך זה נתפס כגרוע 100%. זאת אומרת, אני רוצה לעמוד בסטנדרט החברתי לפעמים כלפעמים לא. אוקיי. בזה כן, כי זה גרוע 100%. אוקיי. עכשיו אני אבדוק, האם באמת... אתה מבין, אתה מבין מה, מאיפה... יש לי ולכן... אמונה שאומר שזה גרוע ב-100% הדבר הזה. ואני אפילו לא סתכלתי עליה למה זה גרוע ב-100%. נכון, ואם מזינה את אני חייב, בגלל שזה גרוע 100%, אז בנושא הזה אני חייב ב-100%, כמעט ב-100% לעמוד בסטנדרט החברתי, ומספיק 2% סיכוי לכך שזה יקרה, שאני דופק לי לב כאילו אני מקבל תקף לב. אוקיי. עכשיו אתה רוצה שנבדוק את המחשבה שאומרת, איזה מחשבה אנחנו בודקים עכשיו? את המחשבה שאומרת, זה גרוע ב-100%. כן. למה לדעתך זה גרוע 100%? או שתתבונן בזה ונמשיך, בהמשך. רוצה לשלוח אותך? לא, זה כבר אני קיבלתי את התשובה עכשיו. מה התשובה? שאני נעצרתי ואני צריך לחשוב על זה, למה זה גרוע ב-100%? זאת אומרת שאתה לא בטוח שזה גרוע ב-100%. נכון, זה כבר בעיה. זאת אומרת, זה לא בעיה, זה כאילו לא שאני מתפש. לא, זה סימן טוב. כאילו שאני מאמין במשהו, שאתה לא מבין אותך. שואל אותי למה זה מעניין אותך, אבל אני לא יודע למה. לא, כי אתה, כי הדבר, דרך אגב, על כל הדברים אתה לא אמרת 100%. מה הסיכוי שזה יקרה? בקיצון אמרת את 50%. כמה זה חשוב לי אחרים? בהתחלה אמרת 50-50, ובמקרה הזה 99. אבל ששאלתי לך כמה אתה חושב שזה גרוע? 100%. היחיד, הדבר היחיד שאמרת לגביו 100% הוא זה. כאילו מתוך כל המחשבות, המחשבה שהיית הכי בטוח בה היא האמצעית. זאת אומרת, אני אנסה לחדד את זה מבחינתי. הבעיה היחידה שקיימת פה בכל השלושה הזאת... לא היחידה. המרכזי. בעיה כזי, המרכזי. עיקר הכוח. זה שאני מאמין שהדבר הזה גרוע ב-100%. שברמה החברתית הוא גרוע בעוצמה 100%. עכשיו, אני גם הראיתי לך גם איך אני מזהה את שורש הבעיה. כי פה המילים שהשתמשת הם, לגבי ההסתברות שזה יקרה, לא השתמשת במילים קיצוניות. לגבי כמה אתה רוצה לעמוד ברמה החברתית, אמרת בהתחלה 50-50, ואחר כך אמרת 98-99. ולגבי כמה אתה חושב שזה גרוע, 100%. אוקיי. זאת אומרת שזה מרכז הבעיה. אוקיי. פה הדור. תקשיב, אנחנו מסיים, ואתה... אני שולח אותך לחפירה. לא, אני אסביר לך גם למה. אוקיי. סתם, זה לא משנה. גם כמה שאני אסביר לך למה, תמיד גם אי אפשר להסביר הפוך, אני אסביר לך. כי זה משהו שאתה צריך להתבונן פנימה, וגם להקל את ה... אתה מבין? זה כאילו, זה לא רק אינפורמציה. אתה גם כאילו גם צריך להקל את ההתבוננות. כדי שזה כאילו, שזה יהפוך להיות חלק ממך, ההתבוננות עצמה. אז אני צריך להקל? לדישות לשלם, זה קודם כל... למה אני מאמין לדבר הזה? לא, האם הוא אמת? האם הוא אמת? לא יודע למה אני מאמין לו. קודם כל, האם זה באמת ככה? מה האמת? עכשיו, יכול להיות לדוגמה. כן. אתן לך דוגמה איך דברים נופים. יכול להיות לדוגמה, ואז שאלתי, ולמה זה? יכול להיות לדוגמה, נגיד שהיית ילד, ומישהו עשה איזה טעות, וכולם צחקו עליו, ואתה דמיינת שאתה זה הוא, ואתה כל כך הרגשת מזה רע, שאמרת מבחינתי זה רע לנצח נצחים, ואני בחיים לא תבין, ולכן זה נתפס אצלך כמשהו... אוקיי. אתה מבין איך זה נוצר? כן. כך, כי אסוציאטיבית,
קופץ לך רע, כי בא לך מהזיכרון איזו השפלה או מישהו לא יודע מה, שאפילו התאבד בסוף, בגלל שצחקו עליו, וכשהתחילו לצחוק עליו זה היה בגלל זה, ואז זה מתחבר לך לגרוע כמו מוות, כמו סבל נצחי, משהו, כי בכלל זה כמו כאילו סבל נצחי כזה, דבי, כאילו זה מתחבר לך אסוציאטיבי. הבנתי. זאת אומרת, כאילו זה השור של סוג של...